חדשות ספורט, יום חמישי, 14 באפריל. אתמול, אתלטיקו מדריד הדיחה את ברצלונה בשלב רבע גמר ליגת האלופות, ואתלטיקו מדריד העפילה לחצי גמר ליגת האלופות אחרי שניצחה את ברצלונה 2-0 משערים צמד של גריזמן, דקות 36, ובדקה 88 בפנדל כבש גריזמן. קבוצה נוספת שהעפילה אתמול לחצי גמר ליגת האלופות היא ביירן מינכן, אחרי שסיימה בשוויון 2-2 בפורטוגל מול בנפיקה ליסבון. בדקה ה-27 עלתה בנפיקה ליסבון ליתרון 1-0 משער של ראול חימנס. בדקה ה-38 ביירן מינכן השוותה את התוצאות ל-1-1 משער של וידל. בדקה ה-52 ביירן מינכן עלתה ליתרון 2-1 משער של מולר. בדקה ה-76 בנפיקה ליסבון השוותה את התוצאות ל-2-2 משער של טליסקה. בסיום שוויון 2-2 בין ביירן מינכן לבנפיקה ליסבון, המשחק היה בפורטוגל. קבוצות שהעפילו לחצי גמר ליגת האלופות כבר ביום שלישי הם ריאל מדריד ומנצ'סטר סיטי. כדורסל. קובי בריינט סיים ופרש מליגת ה-NBA. הלילה הוא קלה 60 נקודות בניצחון קבוצתו הלייקרס על יוטה 101-96. קובי בריינט כאמור פורש מליגת ה-NBA. הלילה ב-NBA גולדן סטייט שברה את שיא כל הזמנים כאשר היא סיימה עם מאזן ניצחונות של 73 ניצחונות לעומת 9 הפסדים, וזה שיא כל הזמנים לעונה סדירה, והדגש על המילים לעונה סדירה, בליגת ה-NBA. כדורסל, שרון דרוקר סיים את תפקידו כמאמן מכבי ראשון לציון. אתמול בכדורסל בליגה הישראלית ניצחה מכבי תל אביב את מכבי ראשון לציון 82-69. היום בליגה הישראלית בכדורסל יתמודדו בשעה 7:35 בערב לערך הפועל חולון מול הפועל אילת. שידור בספורט 5. במשחק נוסף היום בליגה הישראלית בכדורסל תתמודד עירוני נס ציונה מול מכבי קריית גת. תוספת לנאמר בסרטון זה. הערב בכדורגל בליגה האירופית יהיה משחק הגומלין, כאשר ליברפול תארח את דורטמונד סביב שעה 10:05 בערב, שידור בספורט 1. בליגה האירופית, במשחק הקודם נפרדו הקבוצות בשוויון 1-1, והיום יהיה משחק הגומלין כאמור. עד כאן חדשות ספורט, להתראות.